תזכורת כואבת קיבלנו הבוקר. אנחנו במלחמה. הטרור שחווינו הבוקר בירושלים הוא בסך הכל אחת ההופעות של המלחמה הזו. לנו יש חיל אוויר, חיל שריון, להם יש חיל טילים וחיל טרור. והם מנצחים, תכניסו לכם את זה טוב טוב לראש, הם מנצחים. כי את העובדה הכביכול פשוטה הזו שאנחנו במלחמה, הם מבינים, ואנחנו ממש לא. כי להם יש זהות. ולכן הם יודעים מי הם, ולכן הם יודעים מי האויב שלהם, ולכן הם רוצים לנצח. לנו אין זהות, שכחנו מי אנחנו, לכן איננו מזהים את האויב, וממש לא רוצים לנצח. הנה תראו, המסמך הזה אומר הכל, זוהי המלצת ארגוני השמאל הקיצוני שבחר לעצמו הצבא, ושחלקם ממומן על ידי גרמניה, והתקבל על ידי אייזנקוט כבר ב-2013. ההמלצה אומרת שבמקרים שבהם העיקרון של גיוס דתיים מתנגש עם עקרון גיוס אנשים ליחידות המעורבות, עקרון השוויון גובר. שימו לב לציטוט הבא: גם אם המשמעות היא ויתור על מתגייסים פוטנציאליים, אתם מבינים מה קורה כאן? צה"ל אימץ רשמית את דאטה פרוגרס, כלומר את הפגניות הזו של טשטוש כל הזהויות. כל חוד קו הדם של צה"ל נשען כיום בעיקר על חיילים דתיים, אבל אנחנו נהרוס את יכולתו של צה"ל לנצח, נוותר על החיילים הללו לטובת חיילות שמלכתחילה נועדו למשימות סטטיות בלבד. זאת לא פחות מקנאות פגנית שמוכנה להקריב את ביטחון המדינה, כלומר את החיים עצמם, על מזבח... אמונתה המטורללת. בחדשות הסבירו שעכשיו בודקים אם המטען הופעל מרחוק או על ידי שעון, אם היה זה אופנוע ממולכד או לך תדע. הפרוגרס בורח ממהויות אל הפיצ'פקס. כשירד עלינו גשם של טילים מדויקים, והוא ירד, כי ברחנו מהזהות וממשמעותה המבצעית אל כיפות ברזל ובטונדות, אז כשיעופו כאן אלפי טילים ביום, הם יבדקו מאיזה סוג הטיל וכיצד הוא חדר את הכיפה. ברחתם מן הצדק שלכם אל הטכנולוגיה. קיבלתם עורף חשוף לטילים פשוטים ומטרות אסטרטגיות כמו האסדה או מחנה מטכל שחשופות לטילים מדויקים. משוגעים, אנחנו במלחמה, אנחנו במלחמה ואנחנו מפסידים כי ויתרתם על זהותכם ואימצתם במקומה את הדת הלא נכונה. צעד ראשון והכרחי לריפוי צה"ל והמדינה הוא להעיף מהצבא את כל ארגוני השמאל כגון INSS, המכון הישראלי לדמוקרטיה או אישים כמו פרופסור אסא כשר ודומיהם. שר הביטחון המיועד צריך להשמיד כל זכר לריקבון שזרעו ולבטל את כל המלצותיהם ולהחזיר את הזהות הכי בסיסית כמו את אבא ואת אימא לטפסים הצה"ליים ולהטמיע במקומם ערכים של זהות יהודית. שר הביטחון החדש חייב להחזיר לצה"ל את הנשק החשוב מכל את הצדק, כשאת הזוועה הפרוגרסיבית של הקרבת חיילינו למען שלומו של האויב ישוב ויתפוס הערך היהודי הפשוט של הקם להורגך, השכם להורגו, צהל ישוב וינצח, ועם ישראל ישוב וישכון לבטח.